למה אתם בלי מסכה? קורונה עדיין פה. בבקשה להחזיק אליי במערך החצייה. לעבוד ביחד, בשיתוף. אני מבקש. תודה רבה, כל הכבוד. סליחה. גולדה, אני רוצה בבקשה קרק צרפתי, 2 קצפת. סליחה, לא להיות על הכביש בבקשה, זה מסוכן. אני מבקש לעבוד במעבר חצייה בלבד. לא במעבר חצייה. החנייה, תפסיקו לאכול כבר. די. סייד אחורה. אחורה. ארון, כיסא, כדור גז. אל תיזכן, אל תיזכן. אייפון 16, גלקסי S25, פלייסטיישן 4, פלייסטיישן 3, אקסבוקס, ניטנדו, קונה הכל, קונה הכל. טוסטר אובן, טוסטר משולשים. קונה הכל, תצאו החוצה מהחלונות. סליחה, אני מבקש לעצור, סליחה. בוא אליי בבקשה, נו. תיגשו אליי בבקשה. תגיד, הרביעייה שם, כן, נו. הרביעייה אבל בדילוגים. בדילוגים אני מבקש.